אוקיי, צהריים טובים. אנחנו באמצע איזה חישוב, אנחנו הוכחנו את משפט בנאח על נקודת שבט, ורציתי לתת יישום של משפט בנאח, והיישום שלי מתייחס למרחב פונקציות. ההעתקה המכווצת שלנו תהיה העתקה ממרחב פונקציות לעצמו, ואז דיברנו בשבוע שעבר, אחרי המשפט בנח על מרחבי פונקציות, והוכחנו, בין היתר, שהמרחב של פונקציות רציפות ממרחב טופולוגי X למרחב מטרי שלם Y, הוא בפני עצמו. מהווה מרחב מטרי עם המטריקת הסופרימום והוא שלם. ומשפט על נקודת שבת מתייחס, תחל על מרחבים מטרים שלמים. אז היישום שלנו, שהייתי באמצע הדוגמה, בואו נזכיר מהתחלת הדוגמה, מסוף השיעור הקודם, אז יש לנו את המעגל ה... יחידה, uh, s, אני משתמש בפרמטריזציה, cosinus teta, sinus teta, teta בין 0 ל-2π, לא כולל 2π. וכמו שאמרתי בפעם הקודמת, אנחנו נצטרך כאן בדוגמה לעבוד עם פונקציות רציפות מ-s ל-r. פונקציות רציפות, הערכים שלהן מספרים שלמים, r, והתחום זה ה-s, המעגל. Khan. As f of x lim a mesh function mi r as, uh, he, shilhanu, as mi a derech a tv t derech a parameter zatzi yishalano as kozes a chazarabia pamekodemet uh, ani mistekel bahat akash emavirat theta be nefes l'shne pi lo kol el pi la Khamu, f shall cosinus theta sinus theta kamar yishay z'funkti f she yecholal crow מספרים, uh, כלומר נקודות על המעגל. אז קוסינוס תטא פסיק סינוס תטא זה נקודה על המעגל. f של זה, זה זה ערך. אז להגיד ש-f רציפה היא להגיד שההעתקה תטא עובר ל-f של קוסינוס תטא סינוס תטא זה פונקציה רציפה. מתטא למשהו כאן ב-r. אבל יש עוד דרישה, וכן... כשתטא מתקרב לשני פאי, אני כאן במעגל, אם תטא מתקרב לשני פאי, קוסינוס סינוס תטא מתקרב לנקודה הזאת, שזה נקודה 1,0, אז f של זה צריך להיות f של 1,0, שזה הערך כשתטא שווה לאפס, כיוון שאחרת היא לא פונקציה רציפה על המעגל. אוקיי, אז עכשיו, עם הרקע הזה, אז יש לי, אני, אני רוצה להגדיר העתקה, ויש לי uh, שלושה רכיבים בהעתקה שלי. רכיב אחד זה פונקציה רציפה מ-S ל-R, אז K קטן, שזה K קטן של קוסינוס סינוס, בדיוק כמו כאן למעלה, זה פונקציה רציפה מסוימת, ספציפית, מ-S ל-R. זה דבר אחד שאני צריך בשביל להגדיר את ההעתקה שלי. אני גם צריך A, מספר ממשי, ואני גם צריך L, מספר בין 0 ל ברגע שיש לי את שלושת הדברים הללו, הפונקציה הרציפה K מ-S ל-R קבוע ממשי וקבוע בין 0 ל עכשיו אני מגדיר K גדול, תת A L. התלות ב-A ו-L זה, רואים את זה כאן, התלות ב-K זה אני משתמש בעוד K גדולה כאן. אז K גדול של AL זה העתקה מפונקציות רציפות מ-S ל-R לעצמו. כלומר, KAL לוקח פונקציה רציפה מ-S ל-R ומעביר אותה, אותה לפונקציה אחרת, רציפה מ-S ל-R. מה הנוסחה שלנו? ניקח פונקציה רציפה F מ-S ל-R. KALF זה צריך להיות פונקציה חדשה, שהיא, גם היא אמורה להיות פונקציה רציפה מ-S ל-R, אוקיי? אז מה הערך של K-A-L-F בנקודה קוסינוס theta, Sinus theta. Hi, The a, the a can plus integral me mi theta minus l to theta plus l as a l Niknos. But tassimulev l benefis le pi as a orchaketa theta minus theta minus l to theta plus l as a bechot mishne pi. Okay. F. So cosinus phi, sinus phi, kaful k. So cosinus phi, sinus phi, d phi. Come out ha. Erik shalla function khadhacha k elef, benuku dat theta, ma evo nignesa tlud beteta, benuku integral. Ani osse integral, besviva mesuyamet, misaviv theta. Bishvila kabel dat erik shalla function khadhacha, benuku dat sinus theta, ani osse integratie, besviva symmetrit, uh, barakshneel, misaviv theta. ואני עושה אינטגרציה שם של הפונקציה של F נגד הפונקציה K. K זה נקרא גרעין, וזה למה זה K, קורנל, באנגלית. אוקיי, אז זה נותן לי את ההגדרה של הפונקציה החדשה KLF. אז העתקה KL היא העתקה מ-BCSR ל-BCSR. אני מכניס לתוך העתקה KL פונקציה F כאן, רציפה מ-S ל-R, מה שיוצא כאן זה פונקציה רציפה אחרת מ-S ל-R. נשאלת השאלה, האם יש נקודות שבט לפונקציה להעתקה הזאת? כלומר, נקודת שבט, לא רשמתי את זה בפעם הקודמת, שאלה, כלומר, K-A-L של איזה F0?

לנסות לענות על השאלה. אוקיי, אז הדבר הראשון, אם אני רוצה לנצל את המשפט, אז אני צריך לדעת שההרתקה שלי היא מכווצת. בועז? כן, כן. כאן השאלה של בועז זה שמה אני מתכוון בדיוק K-L-F-F is, je f f s Kumar nu T. Lekal theta. Kom maar, pasjeut, loyal, tsiti, loyal, ik mag komen. kan een k A l f a functie de Sha, ben cosinus theta, sinus theta, f f F, je cosinus theta. סינוס תטא עבר כל תטא בין 0 ל-2 פאי, שזה זהות. כן, אז זה, כלומר, זו דרישה מאוד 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 קפדנית. באופן כללי זה לגמרי לא ברור אם יש פונקציה f, 0, שמקיימת את זה. אוקיי, אז בשביל לנסות לנצל את המשפט אני צריך לדאוג האם ההעתקה שלי, k,a,l, היא מכווצת. אז מה אני צריך לעשות? אני צריך לדאוג, ‫בואו נזכיר כאן בפינה כאן, ‫ש... Uh, ‫בואו נשתמש באות אחרת, h, h של x, h של y, קטן שווה למדה xy. ‫בואו נזכיר. שמה זה העתקה מכווצת? h זה העתקה מכווצת מקו, עם המרחק בין, אנחנו לא עובדים במרחבים מטרים, כן? המרחק בין h של x ל-h של y לא יותר מלמדה כפול המרחק בין x ל-y, כאשר הלמדה זה קטן ממש מאחד. גדול שווה ל-0, קטן מאחד, וזה צריך להיות לכל זוג xy, כן? אז אצלי, מה שמשחק את התפקידים של הנקודות x וy, אצלי, המרחבים שלי הם מרחבי פונקציות. אז נקודה בשבילי זה פונקציה. אוקיי, okay, אז ההעתקה שלי, שם רשמתי h, אצלי ההעתקה זה k,l. אז h של x זה כאילו k,l, f. h של y שם זה k,l, g. אז אני צריך לדאוג את ה... במטריקה על BC המרחק בין KALF ל-KALG אני רוצה לבדוק האם זה אכן לכל זוג F ו-G קטן או שווה ללמדה כפול המרחק בין F ל-G עבור איזה למדה בין 0 ל-1? אז בואו נבדוק, בואו נציב עבור KALF ו-KALG לפי ההגדרות שלהם אוקיי, okay. סליחה, uh, ההגדרה של המטריקה DBC, is the supremum shall ha have fresh, shall function a a function a supremum a dot. As KLF, the A plus high integral me minus L, theta plus L, F shall cosinus phi, sinus phi, Vakshavani, Mishdamesh, Zug so grandma hard, low time. Bishvili, more.

g, cosinus phi, sinus phi, kafou k, cosinus phi, sinus phi, d phi, erach buklat, kanze k a l f benoekuda theta, kanze ka minus k a l g benoekuda theta, erach buklat. The supremum alcohol zebeduka hog derashio hammerhock, a metrica, bang KLF, As the vari shown, haem no flim. The Akshavanimam sheikh, ani Rosemedze, shivela supremum, teta bang Ephes, lishne pi, ani colteridze ka integral lahad. As a the minus L tate plus L shall, so graham F shall cosinus phi, sinus phi, minus G shall cosinus phi, sinus phi, so gare. I call k shall cosinus phi phi sinus phi d phi. Banitzek erach mukhlat. Bakshav Aniaholagich is a catano shava. im erach mukhlat bifnim. Supremum Teta benefis lishne pi Erach mukhlat. Sichalo erach mukhlat. Integral Me Teta minus L, the plus L. Bakshav erach muhlat. Erach muhlat F. Shokosinus cosinus phi, sinus phi, minus g. shokosinus cosinus phi, sinus phi. Im erach muclat misaviv ha as a kaful ha erach muklat sho k shul cosinus phi, sinus phi, d phi. Okay. Vakshav. Habitui kan F shall cosiness fee sinus v, minus G shall cosiness fee sinus v. Berach mukhlat, ziloga dol mima. Hachiga dol shizer holio, Dima nilo kek at supreme al cola fim, ben effes lechne pot, sikhashnia, kan ze integral rak ben te te minus elate de plusel, fimukbala te minus elate de plusel, of al. בסוף כאן תטא מגיע מ-0 ל-2 פאי, אז בפועל הפים יכולים להיות בכל מקום, אבל בכל אופן, אם אני נותן לפי להיות בין 0 ל-2 פאי, אז הכי גדול שזה יכול להיות, הסופרים של זה זה מה? ההגדרה של... כן, זה בדיוק ההגדרה, זה קטן או שווה, הסופרים אמר כל זה שווה, אבל כל תטא ספציפי זה קטן או שווה ל-D, D מה. Yofi, DBC, shall FG. for G. As Lachen, an eholotzi at Zahutza, but as ye Katano Shavah, la DBC, shall FG, Kaful, ha supremum, Tate Benefis Lashne Pi, shall integral. Me Mi take the minus take the plus L. Shall I aer chlot shal k? Shall cosinus phi sinus phi d phi Aval, anitoen I need to n anitoen error I need Anito N shal shal k shall cosinus phi sinus phi. ‫כי הפונקציה uh, K שלנו, ‫מ-S ל-R, היא חסומה, נכון? למה היא חסומה? למה היא חסומה, הפונקציה K? ‫כש-K, עובר על כל ה-V, ‫בין 0 ל-2 פי, אז זו פונקציה חסומה. למה? היא פונקציה רציפה, איפה? אנחנו יודעים, פונקציה רציפה על 0-1 פתוח, לאו דווקא חסומה, ‫אחד חלקי X. כאן... Iman after Hosrim <laughs> Lacana, hagdarashalano shall function Ritsifa, our Magal, S. Zesha, the Hattaka Ritsifa, Teta overla za of our Teta beneficent pie patuach, of Algam, Halemiska, Teta Magilishne pie shall ze ze ze. As Misenovesha, Geishly, the function Ritsifa, effishne pie. So go. As Betsam, זה, זה פונקציה רציפה בקטע סגור, לכן לפי משפט וירוסטראוס היא רציפה. בהמשך יש לנו, כשנגיע לקומפקטיות, אז אנחנו נראה שלא צריכים לעשות משהו מלאכתי כזה. ‫אבל uh, בפועל, זה כאילו, ‫תטל הזה, זה פונקציה רציפה כאן, אז והלימס uh, קיים בשני פי"ר, סופי, אז לכן הפונקציה רצי... Uh, uh, חסומה. אז ה-K שלנו חסומה, אז אני רושם, קטן או שווה ל... שני L, מקסימום, סופרימום, האמת היא שזה מקסימום, מקסימום, כשה עובר בין 0 לשני 2 Pi, פתוח. של ערך מוחלט K של קוסינוס V, סינוס V, ש... כפול, ש... ב... כן, כן, כפול DBCFG, כן, אז הביטוי לפני DBCFG כאן, איך קיבלתי את זה? אורך הקטע באינטגרציה זה שני L, והאינטגרן K בלה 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 זה לא יותר מהמקסימום K קוסינוס V סינוס V בין 0 ל-2 פאי. אז לכן, האם אכן ההעתקה KAL שלי היא מכווצת? לא בהכרח, אבל אני יכול להבטיח שהיא מכווצת אם אני בוחר El must speak katan. Im el must speak katan. mashal, Im, Im el katan me. Chaitzi kaful ha mazeh as az the beseder. As im el must speak katan, velotului be'eit tasi mulev. Both in bilti tului a a kah nafal, b'shiku kah lonik nas and nafal kah. As both in bilti tului be'e. אם אני בוחר L מספיק קטן, ההעתקה שלי אכן מהווה... היא מכווצת. אז אני רושם. לכן, אם L, ערך מוחלט, סליחה, L, כן, לא, L זה בין 0 אם L מספיק קטן, ‫אזי K-A-L, ההעתקה הזאת, היא מכווצת. אוקיי, אז אנחנו נעבוד עם אלה מספיק קטנים. למשל קטן מחצי ‫כפול הסופרימום של K, ‫המקסימום של K. בסדר, אז... אוקיי. לכן... לפי משפט בנח עבור אל כזה, עבור L כזה, יש ל-KAL, ההעתקה הזאת, נקודת שבט אחת ויחידה. Avogamzetun Hezber. Ma Hezber, I ani Rashkan. Lama Mishpat Banach, Batokif. Mishpat Banach, Batokif, Kasher, ka Mudubar, Bakamukav, Hatakamukavet, me, mi... <laughs> Merchav Topologi, Eeks, even Achluba, BC, BC. Merchav Topologi, La Merchav Metri, Shalem. Azahatakot shalano Sikha, Sikha. אני מצטער. לא, ממרחב מטרי שלם לעצמו. ההעתקות שם זה ממרחב לעצמו. כן, אז עכשיו מה המרחב שלו? ההעתקות שלנו פועלות על ב-C-S-R, האם המרחב הזה שלם? כן. מדוע? כיוון שבשבוע שעבר הוכחנו ש... אם המרחב השני כאן הוא מרחב מטרי שלם, אז המרחב הזה של פונקציות גם הוא שלם. בשביל שלמות של מרחב הפונקציות BC מ-X ל-Y, אז ה-Y צריך להיות מרחב מטרי שלם. אצלנו מה שמשחק את התפקיד של ה-Y זה R, אז R הוא מרחב מטרי שלם. לכן משפט מנך אכן בתוקף. אז בסדר, יש נקודת שבט אחת ויחידה אם L מספיק קטן. זה אינטרנציה? לא. זה לא? לא. Uh, המשפט שלנו הולך רק בכיוון אחד. אז נכון, מה שאני עושה כאן, אני עושה עבור אל מספיק קטן. אם אל לא מספיק קטן, ואז זה לא מכווץ, אני לא יודע שום דבר. אולי יש נקודות שפט, אבל פשוט המשפט לא, לא יכול לעזור לי. עכשיו, בואו נבדוק מה קורה בכמה מקרים. מה אני מתכוון? מקרה ראשון, A shavela afis, Makurai ani A Shavella Fis. Bonach Zor La Hagdara shall hate cashalano. In ha hagdara KALF, A -L -F, cosinus theta sinus theta, shavela afis, de integral me mi theta minus l theta teta plus l shall f shall cosinus phi, blah blah blah, k cosinus phi. A shavela fs. I meet you whole Lerot. Pashut Lerot, Nukudot Shevet. Mimi Kresha, Ash of Ellafis. Im Ash of Ellafis. I met his a funkip shootasha, Roim Shahi, Nukudot Shevet. Ephes bo me a mall can. Ephes both אם f זה 0 באופן זהותי, k-a-l-f זה אה, אינטגרו של 0 כפול משהו. 0 באופן זהותי. אז, לא, אם a שווה ל-0 אני אומר. אני במקרה? אם a שווה ל-0, אז f שווה ל-0 עובד. אבל לפי המשפט, יש נקודת שווה אחת ויחידה. אז לכן אני יודע שאם a שווה ל-0, elmas bikatan big dash yes ha da kama kavette az ein afnuk shevet lo trivialit va nukdot shevet yechidah hi okay az bo ne yesh umetza kshe ay shevel afes af af shevel afes bofunzu ti hi nukdot shevet nukdot ha shevet היחידה. אז בפרט אין נקודות שוות מעניינות, פונקציות לא טריוויאליות. עכשיו, מקרים, זה מקרה ראשון. מקרים. מקרה אחד, מקרה ראשון. מקרה שני שאני רוצה לדון בו, זה ש... A שונה מ-0, ו... הפונקציה k שלנו, k של קוסינוס v, זה איזה k0, קבוע. אז הגרעין שלנו, ה-k, זה קבוע, k0. אין שונה מ-0, אבל k זה k במקרה הזה, אז f שווה ל-a הקבוע, a חלקי 1 מינוס 2 l כ-0 היא נקודת השבת. שוב, כל זה בתוקף עם l מספיק קטן, עם הל יותר גדול אני לא יודע כלום. לא, למשל, לא משנה מה זה l, f שווה ל-0 עובד. אבל להגיד שאין אף אחד אחרת, אין נקודה שווית אחרת, אני יכול להגיד רק אם L מספיק קטן. אז כאן, מקרה שני, אם A שונה מ-0 אבל ה-K זה קבוע, אז תבדקו ש-F, 0 שווה, בואו נראה למה. בואו נ... בוא נחזור לכאן. אם K זה קבוע, K, 0, ואז אם אני בוחר F להיות קבוע, אז בשביל לקיים שהדבר הזה שווה ל... בואו ניקח את זה, A פלוס האינטגרל כאן, K זה קבוע, K זה K0, K זה K0, כל זה זה K0. בואו נבחר, F שווה לאיזה קבוע C. אז הביטוי הזה הוא A פלוס, האינטגרל של הקבוע הזה זה A פלוס, פעמיים L, C K0. אם אני רוצה שזה יהיה נקודת שבט, התחלתי ב-C, אני רוצה שזה יהיה שווה ל-C. אז זה יהיה נקודת שבט אם A פלוס 2LC K0 שווה ל-C. אם אתם פותרים את זה, מה שתקבלו זה שה-C הזה צריך להיות A חלקי 1 מן ה-2LK0. אז ה-F0 שווה באופן זהותי A חלקי 1 מן ה-2LK0, הקבוע הזה, הוא עובד. מי שיכול להגיד אבל רק רגע, מה קורה אם המחנה כאן זה אפס? אבל לא. בשביל שזה יהיה מכווצת, ההעתקה תהיה מכווצת, אני דווקא צריך L שני על כי קטן מאחד. זה בדיוק התנאי שאני צריך. אז ההנחה שלנו במקרה הספציפי הזה, היא ששני על כי קטן מאחד. זה בדיוק מה שצריכים בשביל ההעתקה מכווצת במקרה ש-K זה קבוע. אז הכל בסדר, אז F0 שווה לקבוע הזה עובד. אז זה די טריוויאלי, זה לא F0 שווה לאפס באופן זו אותי, אבל זה קבוע, אוקיי? אז נקודת השבט היחידה זה F0 שווה לקבוע הזה. זה במקרה ש-A שונה מ-0, ו-K זה קבוע. אבל מקרה שלישי, And Iraqlo Shem Khan, Shah A Shonemi Ephes K. Lo Kvua Az Yesh Nukudat Shevet Lo Trivialit. כשאני אומר לא טריוויאלית פירושו שזו פונקציה לא קבועה. אז אם a שונה מ-0 e ו-k לא קבועה, וכל הזמן ל-l מספיק קטן, אז תהיה פונקציה לא טריוויאלית, לא קבוע, שמקיימת, ואחת ויחידה שמקיימת, a פלוס האינטגרל הזה של הפונקציה שווה לעצמו. כלומר, לכל תטא, a פלוס אינטגרל מתטא מינוס l לתטא פלוס l של הפונקציה נגד k כאן, מה שיוצא זה a של קוסינוס תטא, סינוס תטא. אז f של קוסינוס תטא, סינוס תטא. יש פונקציה לא טריוויאלית שמקיימת את זה, אחת ויחידה. אז זה יישום של משפט נקודת השבט של בנאק, ואנחנו רואים שהיה מאוד קשה להגיע למסקנות שלנו בלי המשפט. כן, הכל מאוד כללי, K זה פונקציה כללית כאן, אז המשפט המופשט הזה מאפשר uh, תוצאות קונקרטיות לפעמים, uh, וזאת דוגמה אחת. אוקיי, okay. עכשיו סיימנו את הקטע הזה, ואנחנו עוברים לנושא חדש. אנחנו עדיין בהקשר של מרחבים מטרים, An altanikan, ah, eternal he can la omec, la merchavi matrim ha, koterra tabahi, merchave bear, bear spaces. Okay. החומר כאן לא יהיה לגמרי פשוט, מהניסיון שלי, מבחינה קונספטואלית, עד סוף הסמסטר, מהניסיון שלי, סטודנטים מתקשים אולי הכי הרבה עם הפרק הזה על מרחבי באר. מרחבי באר. אוקיי. קודם כל נתחיל עם ההגדרה, משהו שחלק מכם uh, בוודאי יודעים. Uh, יהי, כאמור, אנחנו נעבוד עם מרחבים מטרים, uh, אבל קודם כל הגדרה כללית במרחב טופולוגי כלשהו, יהי X מרחב טופולוגי, ו-B תת קבוצה של X. B, התת קבוצה, נקראת צפופה, dense, צפופה ב-X, אם מתקיים, הסגור של B שווה ל-X. כן, אתם, בטח שראיתם את זה בהקשר מסוים כבר. דוגמה, Q, Horatianalim, Osif Horatianalim, Tsafuf, Ba R. Tsufim, Ba R, Hamma Kevancha, Scorchal Qs ar Bamili Macharot, if Shola Karev, Kome Spar, Ba R, Kertzonenu, all you deem Okay. בואו נזכיר עכשיו את הפנים של קבוצה. הפנים של קבוצה, כזכור, הוא ההומה. Uh, יש שתי דרכים. אנחנו נתנו הגדרה, במרחב מטרי נתנו הגדרה אחת, והוכחנו משהו אחר, שקולה, הגדרה שקולה. ובמרחב טופולוגי עשינו הפוך, אבל לא משנה, יש שתי הגדרות שקולות, אז בואו נזכיר, uh, A ב-X, A um, עם O למעלה, הפנים, היא... Um, A פנים היא האיחוד של כל הקבוצות הפתוחות המוחלות ב-A. היא האיחוד של כל הקבוצות הפתוחות המוחלות ב-A. זאת ההגדרה האחת של פנים. ההגדרה השנייה, זה uh, אוסף כל הנקודות הפנימיות. אני לא אגביר את זה שוב עכשיו. אוקיי, אז A0 זה הפנים של הקבוצה. זה הסימון שלנו לפנים. אם הפנים של ה-A ריק, אומרים של ה-A פנים ריק. inam pani az az ye sha la a empty interior panim like empty interior okay va hera hasuva hera a la a פנים ריק, אם ורק אם, A משלים צפופה. הקבוצה עם משלים צפופה. כן? סכמטית זה ככה, זה נראה ככה. הנה A זה A, אוקיי, okay. והנה uh, נקודה. בתוך A, אוקיי, okay. הנקודה הזאת נראית לי uh, נקודה פנימית, כלומר יש סביבה, לפחות סכימטית כאן, יש סביבה של הנקודה שמוכלת כולה ב-A, כן, אז ל-A אין פנים ריק, uh, וכאן בחוץ זה A משלים. וכאן אני רואה שהסגור של A משלים, אז ש-A משלים זה לא צפוף. כלומר, הסגור של A משלים זה לא הכל. הסגור של A משלים לא כולל את הנקודה הזאת, כן? כיוון שבשביל להיות בסגור של A משלים, אני צריך להיות או ב-A משלים או נקודת הצטברות של A משלים. אבל X זה לא ב-A משלים, ולפי הסכמטית כאן X זה לא נקודת הצטברות של A משלים. כיוון שיש סביבות של x שהן uh, זרות uh, ל-ac, משלים. אוקיי, okay, אז זה נוח לפעמים להשתמש בהגדרה בשיקול הזה, השקילות הזאת, ש-a ל-a פנים ריקים ורק עם a משלים צפופה. אוקיי, ועכשיו ההגדרה הראשונה, שמשהו חדש כאן, ואנחנו נתחיל להגדיר, אנחנו בדרך עכשיו להגדיר מרחב בר. אז הגדרה חדשה. זו טענה ללא הוכחה? כן, זו טענה, תבדקו את זה לעצמכם, אוקיי? לבדוק את זה. זה קל וחשוב לבדוק. נתתי קצת אינטואיציה שם, כן, מה שעשיתי זה לא הוכחה, אבל... אז הגדרה חדשה.

בשלב מסוים אנחנו נסתכל רק במרחבים מטריים. אבל כל מה שאני עושה עכשיו מתייחס למרחבים כלליים, טופולוגים כלליים, גם מרחבי בער זה יכול להיות כללי. המשפט uh, החשוב שלנו נוכיח עבור משפטים, עבור uh, מרחבים מטריים. Uh, אבל כל מה שאני עושה, עד שאני לא אגיד, אז זה יהיה מרחבים טופולוגים כלליים. אז הגדרה. <אז אז אז> um, A Tat shall shalikz e ikz em rachav topologi eizat uh, tat kutsa obangli nowhere dense nowhere dense dli la im lusgoshalah panim reik im ah. Uh, לאי סגור פנים ריק. אוקיי, okay. דוגמה, או דוגמה שזה לא כך, רק שזה יהיה ברור, Q הרציונליים בתוך R הממשיים אינה, הקבוצה Q של הרציונלים אינה דלילה. Kevan she mit kayam hasgor show q lo squar show q rek bkhala hasgor show q qus el kolamrhab ar az qus el otuk q batokh ar azlo el odlil la like you margish de Dalil of our hasgor show qus אז קבוצה נקראת דלילה אם אפילו כשסוגרים אותה זה עדיין, אין הפנים ריק. או במילים אחרות, אם אני רוצה לכתוב את זה במנחים של ההערה כאן, A נקראת דלילה אם, כתוב כאן הסקור של ה... הסקור של ה... פנים ריק, אבל לפי ההערה זה שקור למה? שהמשלים Shall has gor shall a tsafuf. as if Shalagi cha lila, tlila Hagira im Hamashlim Shall has gor shall a tsafuf. Im Hamashlim a scor shall cuz a cork or a mashlims Okay. Azeb Musa Kadash okay. Kutsad lila. בפרט אם הקבוצה כבר סגורה, אז אני לא צריך סגור, זה כבר סגור סגורה, אז בשביל הקבוצות סגורות, קבוצה סגורה דלילה עם המשלים צפוף. אז אולי אני... our shaman's a hair out hair out uh a dli im ha mashlim shoh hasgor uh too far safuf mashallah too far kutsa okay איי דלילה, כמו שאמרתי, אם הקבוצה איי סגור משלים, צפופה. מה? כן, אבל אני צריך ליישם את זה לאיי סגור. בהגדרה של דלילה זה שהסגור של איי פנים ריק. Anim Yasimata Heraal A school. Azim Varakim. Az imbarakim. Okay, hera vagam im a kvar sgura as a dlila im varachim uh a mashlim uh Im yesh la Padim reik. Im a mashlim Tsufa. Okay. Im a gura, kutsas gura, az hidlila. Im Imbarakim ha panim reik. o im mashlim Okay. נתתי דוגמה שהקבוצה לא דלילה, ‫Q, אפילו שזה מרגיש, יש לנו תחושה ש-Q זה דליל, אין הרבה נקודות רציונליות, אבל כשסוגרים את זה, זה הכל, אז לא. אז מהי דוגמה כן של קבוצה? מה? כן, זה נכון, כל המספרים ה... מה... Ratsi <coughs> <neum> and not Kutsa Reka can as a can Kutsa as Dugmo trivialio. of ten boniten mashu kutsat Bachot triviali as Dugma shall Kutsa Tlila Aniak Dugma Baar Baar Nochon Ania holy for an call me Sprima TVim or Z me Shlemim אבל בואו ניקח a שווה לכל ה-xים ב-r, כך שבפיתוח העשירוני, מה שאנחנו רואים זה, uh, hmm, סתם, נקודה, a 1 a2, a3 וכולי וכולי, כאשר כל ה-A'ים כאן, כל הספרות כאן, AI, הם או 0 או 1. זה לא פיתוח בינארי, פיתוח עשרוני. אז מספר כללי יכול לכלול, ה-AI'ים יכולים להיות 0, 1, 2, עד 9, אבל בשבילי A זה מספרים בין 0 ל-1 שבפיתוח העשרוני שלהם אני רואה רק אפסים ואחדים. אז... המרחב לא אבל, r שלי זה R, לא משנה. אם את רוצה, את יכולה לבחור 0-1, ‫אבל לא משנה. אני רק רציתי... הייתי יכול לכתוב כאן b 1 B2, B3, B4, נקודה או משהו, אבל זה פשוט מסבך את העניין. ‫אז אפס נקודה סתם. אז... A שווה ל-A סגור. בדקו, אני נותן לכם לדאוג שהקבוצה כבר סגורה. אוסף כל הנקודות בצורה זו מהווה קבוצה סגורה. אוקיי, okay. אתם יכולים לבדוק את זה. אוקיי, okay, אז לכן היות ו-A כבר סגורה, בשביל לבדוק שהיא דלילה, מספיק לבדוק

לא, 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 אוקיי, זה חשוב, כן? הגדרה זה משהו עם ורקים, כיוון שזה הגדרה בר, ברגע שאני רושם הגדרה, אני לא צריך, וזה לא טעם טוב לכתוב עם ורקים זה ההגדרה. ההגדרה זה שאיזה, איי, נקרא דלילה, עם ככה. אוטומטית זה עם ורקים זה נובע מההגדרה, זאת ההגדרה, זה מה שמאפיין את זה. כאן אני לא, כבר לא בהקשר של הגרוע, אז אני צריך להגיד את זה, אוקיי? Okay? אוקיי, okay. אז uh, בשביל לבדוק שהפנים של A ריק, אני צריך להראות שבכל נקודה X ב-A, אין אף סביבה שלו, שלו שמוכלת כולה ב-A. וזה... קל לראות. אם אני לוקח נקודה ב-a, מה זה נקודה ב-a? בואו ניקח x שווה ל-0 נקודה a1, a2, בלה בלה בלה. אוקיי, אז קבוצה סביבה שמכילה את x, קבוצה פתוחה שמכילה את x, אז זה לפחות איזה x מינוס אפסילון ל-x פלוס אפסילון, אבל איזה אפסילון חיובי. אז לצורך העניין, למשל, אולי אני אקח... X minus Esser Bagova Matem Minus Mea. X minus Esser Bagova Minus Mea, at X plus Esser Bogova Minus Mea. Minus Mea. Hasviva Zot. X minus Esser Bagova Minus Mea, la X plus Esser Bagova Minus Mea. Asa Ixim, Asa Y, Y Sheach Lazer. איזה y הם שייכים כאן? y צריך להיות 0 נקודה, a1, a2, אני צריך מעתיק את מה שאני רואה ב-x עבור 100 הספרות הראשונות, בא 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 נגיד a100, אבל החל, החל ברכיב ספרה 101 והלאה, אני חופשי. כיוון שכל שינוי אחרי מאה הספרות הראשונות לא, יכולה, לא יכול לשנות את ה... זה לא ישפיע, המרחק שלי יישאר בין... לא, ב, לא גדול מ-10 בגובה מינוס 100 מ-X. אז יש לי... אני יכול לבחור באופן חופשי ספרות כאן בין 0 ל-9. אז בכל סביבה של הנקודה שלנו, יש נקודות אחרות שלא שייך ל-A, כיוון שיש להן ספרות שונות מ-0 ו-1. אם אני הולך מספיק רחוק, אני חופשי לבחור כל ספרה, אוקיי? Okay? אם אני רוצה לקחת סביבה של X. אז לכן אין אף סביבה של X, אם X שייך ל-A כאן, אין אף סביבה של X שמכילה רק נקודות ב-A. אז לכן הפנים של A ריק, אין נקודות פנימיות, אז לכן A היא דוגמה של קבוצה דלילה. ועכשיו בואו נסיים עם ההגדרה של מרחב בר. מרחב בר הוא מרחב טופולוגי עם התכונה הבאה. But Papama Ban, after Natheo <laughs> Ladunba, <laughs> Mamazomeova, etta Shachochela Hagdera as hagdara Merchav Topologi Ix Nikra Merchav Bear. Of uh, Echli Toviteh, Lachol Sidra, An, An Miachad Sof, Shall Kutsotz Gorot V'Dilloat. מרחב טופולוגי נקרא מרחב בארים. כל פעם שיש לי סדרה, איי-אן, אין מי אחד לאין סוף, של קבוצות סגורות ודלילות. אוקיי. מתקיים, איך כתבתי את זה? אם לכל סדרה כזאת, אם לכל סדרה כזאת, אה... לא... איחוד אי a אין מי אחד לאין סוף פנים ריק. במילים יש לי סדרה של קבוצות סגורות ודלילות כלומר סדרה של קבוצות סגורות שאין להן נקודות פנימיות או המשלים צפוף הקבוצות כבר סגורות, כן, ה-ANים. אז איזו סדרה כזאת. אם אני בונה קבוצה יותר גדולה, האיחוד, אין מיחד לאינסוף של ה אפילו כאן הפנים ריק. כלומר, אין קבוצה פתוחה שמוכלת כולה בתוך האיחוד הזה. אני לא אומר שהאיחוד הזה גם הוא דליל. אולי לא. כיוון שה-ANים סגורות, אבל איחוד... בר מניה של קבוצות סגורות לאו דווקא סגור, אז זה לאו דווקא סגור. אז להגיד שלזה יש פנים ריק זה לא להגיד שזה דליל. אם זה סגור אז פנים ריק זה סגור לדליל. אבל אם זה לא סגור, קודם כל אני צריך לסגור את זה, כן? אבל אז המרחב נקרא מרחב בר, אם כל פעם שיש לי סדרה של קבוצות סגורות ודלילות, אז לאיחוד פנים ריק. כלומר אין קבוצה פתוחה שמוכלת כולה בתוך האיחוד הזה. אז יש לנו הרבה יותר להגיד על זה, ונתחיל בפעם הבאה.